תודה רבה גברתי על הדיון החשוב, ואני רוצה לבקש ממך כיושבת ראש הדיון, כיושבת ראש הוועדה בהקשר הזה, שסיכום הישיבה יהיה לבקש, על בסיס זה התכנסנו, אבל לבקש חוות דעת מבקר המדינה. אני רוצה להתחיל מהסוף ולטעון שמה שמוגדר על ידי עורך דין רז נזרי כמעצר מניעתי, לפחות בטח בהתחלה זו הייתה, או זה היה הרציונל, הפך ברבות השנים כמעצר ענישתי או שיטת ענישה. אני מדברת בעיקר על מה שמוגדר כלפי פלסטינים בשטחים. עכשיו אני רוצה להגיד מראש, אני מתנגדת למעצרים, לשימוש בשיטת המעצר המנהלי, בין אם זה לגבי יהודים, בין אם זה לגבי ערבים. אני הבעתי דעתי בעניין הזה שנים רבות, ויצאתי נגד מעצרים מנהליים כנגד אנשים שהשקפת עולמם, אני מדברת על מתנחלים בשטחים, רחוקה משלי ב-180 מעלות. אני חושבת שזה לא דרך המלך. התייחס קודם רז נזרי לדוח של האגודה לזכויות האזרח שכתוב בו שזה מסלול עוקף ופסול. הסכמת רז שזה מסלול עוקף, וממש יצאת נגד הפסול. ואני רציתי להגיד שהאגודה לזכויות האזרח הייתה כל כך מאופקת בניסוח שלה לגבי הפסול. אני רוצה לומר שמדובר בשיטה מתועבת, שמתועבת, שאין לה מקום במדינה מתוקנת. מה את מציעה? רגע, יש לך הצעה אחרת? כן, יש לי הצעה. אז בואי, תגיד. רק תרשי לי בבקשה לפרוס את דעתי, ואז אני אציע את ההצעה. תודה. אני חושבת שבמדינה מתוקנת שמתמודדת עם טרור, באמת אנחנו בסיטואציה קשה. אי אפשר להתווכח על זה. אנחנו בסיטואציה קשה, עכשיו זה מצד יהודים, וגם מצד פלסטינים, מצד ערבים. וקודם כל מצד ערבים, ואחרי זה מצד יהודים. גם וגם וגם, טרור הוא טרור הוא טרור, ואני לא רואה הבחנה, אני לא רואה הבחנה בעניין הזה. מה שאני מבקשת לטעון, שהשימוש שנעשה במעצר המנהלי, שימוש שצריך לקחת את זה בחשבון, כשמענו כאן נתונים, אנשים נעצרים פעם ועוד פעם ועוד פעם, וברבות השנים זה המסה של המספרים, בעיקר מדברת מה שקשור מעצרים של פלסטינים במעצר מנהלי. אמנם כן, זה קיבל את ההכשר של בג"ץ, אנחנו יודעים, צריך להגיד את זה, יש לי הרבה הערכה לבית המשפט העליון בשבתו כבג"ץ, אבל אנחנו יודעים, אני לא זוכרת, וגם הנתונים שעכשיו רז אמר שבית המשפט העליון, דן האגודה שוטרת, אולי תקנו אותי, שדוחים מעצרים מנהליים, אז אתם נתלים בזה, אתם יושבים ואתם אומרים, תראו, זה אומנם הליך מנהלי, אבל זה מקבל, בית המשפט כבר אמר, או אנחנו אומרים, זה הכרח בא לגונה, כי זה מקבל בסוף את הגושפנקה של בית המשפט העליון. אני אומרת שאדם מוכרף מפשע עד שמוכרחים את אשמתו בבית משפט, ואם אין לכם דרך להוכיח את אשמתו, תשחררו אותו, ובהוראת בית משפט בלתי תלוי. ולכן אני מציעה, ראשית שמבקר המדינה יבדוק את השימוש הגורף שנעשה. אבל זה מה שהוא בדק. אני מציע. בגלל זה קיימנו את הדיון. אני לא שמעתי ש... אתה תדבר, כל אחד מהח"כים ידבר. בסדר, אני עכשיו מבקשת לבדוק את השימוש הגורף, הבלתי מידתי, המסה הקריטית שנעשה במעצרים מנהליים כשיטת ענישה. אני מדברת על כשיטת ענישה ולא כמהלך מניעתי, וברור לי שצריך לעשות כל מהלך שהוא ימנע פיגועים וטרור. אני חושבת שהעובדה שהביקורת השיפוטית מתנהלת בדלתיים סגורות, לא מוסרים לנאשם את הראיות נגדו, לרשויות הביטחון בכלל יש להם שליטה מלאה על אופי הדיון, אני חושבת ש... אבל אני רוצה להבין משהו אחד, סליחה. תני לי רגע. הרי לא, את מדברת על זה שאת רוצה שהמבקר ייתן את החוות, אבל מלכתחילה כל ההליך של מעצר המנהלי כפוף הרי לחוות דעת שיפוטית, מנשיא בית המשפט המחוזי שמאשר את הצו, עד מחלקת הבג"צים. אז תסבירי לי איך... אני חושבת, גברתי, שהתעלמת ממשפט מאוד מאוד משמעותי בדברים שלי, שהוא שהמערכת המשפטית מגבה באופן גורף במהלך השנים את המעצרים המנהליים. אני אומרת את דעתי ואני מבקשת לעמוד מאחוריה. בסדר. אז תאפשרי לי. ולכן אני חושבת שהדבר שצריך לעשות, צריך לבטל את הסמכות הזאת, את סעיף 1, רז נזרי התייחס לסעיף 2 בחוק המעצרים המנהליים 79, צריך לבטל אותו לחלוטין, את האופציה הזאת של שימוש במעצר מנהלי, ואם לרשויות הביטחון יש מידע כלשהו
על מפגעים יהודים וערבים גם יחד, ופלסטינים גם יחד, אז יתכבדו ויעצרו אותם, ותמיד הציון הזה, המחפיר של שר הביטחון בפעם הקודמת, עצרנו אנשים שקשורים למהלך בדומה, לא עכשיו, לפני חודש, חודשיים, אבל תמיד יש לכם את הטיעון הזה, יש לנו או קושי ראייתי, או אם אנחנו נחשוף, אתם משתמשים בדברים האלה. אנחנו אומרים זה סתם. אתם משתמשים בזה כדי להצדיק מעצרים. כדי להצדיק שמירה ביטחון אזור, מה אלטרנטיבה? אנחנו כולם רוצים, יש עוד דרכים. זה לא הדרך. אבל אני רוצה להגיד את דעתי, חברת הכנסת מירב בן ארי, אני מסיימת ומתכנסת. אני רוצה לומר את דעתי, ואני אשמח לשמוע את דעתכם, אבל אל תאמרו לי את דעתי. חלילה, לא מנסים. אני ממש מבקשת. אני חושבת שיש צורך, כשיש נסיבות קשות של טרור, לתת מענה, לפחות מענה פסיכולוגי לצרכים של הציבור. שורפים בדומה, רוצחים במקומות אחרים, יש צורך לתת מענה פסיכולוגי. אני לא חושבת שהמעצר המנהלי זו הדרך הנכונה, והשימוש הגורף שנעשה במעצרים המנהליים, אני חושבת שאין לו מקום, אני חושבת שצריך לבטל את החוק הזה שמאפשר את המעצרים המנהליים, זה מה שאני מציעה. תודה רבה, חברת הכנסת גלאון.